שלום לכם וברוכים הבאים למגזין מספר 4 של מכבי תנועה עולמית. כמה חודש תוכלו למצוא אותנו באתר האינטרנט שלנו בכתובת www.maccabi.org עם מכבי פיד, מגזין החדשות של מכבי תנועה עולמית. נמשיך לעקוב אחרי פעולות התנועה בעולם ובישראל ונבדוק מה מצב ההכנות לקראת המכבייה ה-19. את המגזין הרביעי שלנו נפתח עם בשורה משמחת. כמעט 70 אלף צופים בישראל ובעולם צפו בשלושת המגזינים הראשונים, ועכשיו כבר מותר להגיד, גם לכם הצופים יש חלק גדול בהצלחה שלנו. אנחנו שמחים לדווח על היענות גדולה בשליחת רעיונות וקטעים, ומזמינים גם אתכם להשתתף בתוכן המגזין. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשלוח את הרעיונות שלכם, ובעיקר את חומרי הוידאו שלכם, גם מאירועים של התנועה וגם מההכנות של המשלחת שלכם לקראת המכבייה, לכתוב את המייל michel@strudelmaccabi.org. החודש במגזין מבט מקרוב על המשלחת של הקהילה היהודית מקובה, ששולחת לראשונה בהיסטוריה ספורטאים למשחקי המכבייה. נכיר את מדריכי הספורט מאוסטרליה שהגיעו לארץ במסגרת תוכנית מנהיגות והדרכה בספורט, וגם נבקר בסמינר ההדרכה שנערך בסן דיאגו. ונתחיל כרגיל בחדשות. אמר סטודמאייר, כוכב קבוצת הניו יורק ניקס מליגת ה-NBA, ובעל מדליית זהב אולימפית עם נבחרת ארצות הברית באולימפיאדת לונדון, ואלי רייזמן, מדליסטית אולימפית אמריקנית שזכתה בלונדון במדליות זהב בקבוצתי ובתרגילי הקרקע, יהיו שניים מהכוכבים הגדולים שיגיעו למשחקי המכבייה ה-19 בחודש יולי. במסיבת העיתונאים שקיימה הוועדה המארגנת של משחקי המכבייה, פורסם כי המכבייה ה-19 תהיה הגדולה ביותר אי פעם במספר הספורטאים ובמספר ענפי הספורט, בהשקעה התקציבית מצד ממשלת ישראל וגם בהיקף המעורבות והשותפות מצד הישראלים. והנה עוד קצת מספרים לקראת משחקי המכבייה, קרוב ל-9,000 ספורטאים מ-72 משלחות מכל העולם ב-42 ענפי ספורט שונים ב-4 קטגוריות שונות, נוער, פתוחה, מאסטרס ופרה אולימפי, יגיעו לישראל להתחרות, להיפגש, להכיר ולהתחבר. האירוע יכניס לקופת התיירות קרוב ל-100 מיליון שקלים בשבועיים, באמצעות קרוב ל-20 אלף אורחים מחול המגיעים לארץ לרגל המכבייה, 160 אלף לינות ביותר מ-30 בתי מלון ובתי הערכה ברחבי הארץ, 15 אלף ימי טיול באתרים, מסעדות ופעילויות שונות בכל הארץ, ו-4,700 ימי אוטובוס. לראשונה בהיסטוריה של משחקי המכבייה תגיע לארץ השנה משלחת של הקהילה היהודית מקובה. 43 ספורטאים השתתפו בענפי ספורט שונים: טניס שולחן, קראטה, סופטבול, פוטסל, חץ וקשת, בנוסף לקבוצות להקת מחול שתופיע באירועי המכבייה ותשולב בפסטיבל כרמיאל לריקודי עם. התרגשות גדולה בקרב הקהילה היהודית בקובה לקראת המכבייה. המשלחת נמצאת בעיצומן של ההכנות ומקיימת מחנות אימונים לקראת המשחקים בחודש יולי. נעשה הפסקה קצרה מההכנות למכבייה לטובת פעילויות מכבי תנועה עולמית בארץ ובעולם. תוכנית מנהיגות הספורט היא יוזמה משותפת של מכבי אוסטרליה ומכבי תנועה עולמית. התוכנית מתקיימת בשיתוף הפעולה עם מכון וינגייט. במסגרת התוכנית שנמשכת חצי שנה, החניכים, רובם מאוסטרליה, יוצאים לחודש התמחות במכון וינגייט, ובסופה מקבלים תעודת מדריך ספורט. בחמשת החודשים הנותרים, מדריכי הספורט, בשיתוף חברת מסע והחוויה הישראלית, יוצאים לטיול בפולין ובפראג, במסגרת הלימוד על אירועי השואה, עוברים התמחות צבאית, וגם מתנדבים בקיבוצים ברחבי הארץ. צוות מכבי פיד ליווה את הקבוצה האוסטרלית ביום התנדבות בקיבוצי הצפון. Hello. Hi. We're the MSLP representative from Australia. Woo! We are in a kibbutz called Kibbutz Cadbury, where we are volunteering at primary school, playing sports with kids every shiur, every lesson. Currently, the kids are playing behind me poison ball. And 3 days a week, we are assistant coaches for the sports teachers there. So. We do what they require of us. We play games with them. We taught them Australian games, which they love. Some of us are also improving on our Hebrew, and it's basically community service. We're volunteering and we're just helping out the kids. The
יוזמה ברוכה. הם תורמים פה הרבה לילדים, אני רואה שהילדים מאוד מאוד נהנים. One of the best feelings in the world, knowing that you can put a smile on someone else's face. לדעתי, מהאוסטרלים זה פתוח דלתות חדשות. אנחנו לא רואים אותם כל יום, אז צריך לנצל את זה. אני חושב שזה הדדי, הם לומדים מאיתנו, החבר'ה שלנו לומדים מהם. I came to Israel pretty much because throughout school we've been learning so much about the Israeli culture, and pretty much I wanted to experience on a great program. And I thought Maccabi was the best one that suited me. מה אתם אומרים לאדם? כן! כיף? כיף מאוד, ממש מענה. כיף לשחק איתם. I'm in Israel to become a better leader, to grow as a person, to get more of an educational background about Israel and the politics. They tend to ask us questions about us as to how long we're here for, where we're staying, what we're doing. The reason why we came here is for the kids to basically get an understanding of how school in Israel works. I'm willing to help improve on their own skills. It gives me more confidence and it gives them more confidence. When I go home and coach, I have a better, you know, skill to how to handle the young kids. Volunteering in an Israeli school opens their eyes to what life is like in Israel. Oh, it's so clean. Yeah. Oh, welcome. Are you listening to your family? Yeah, of course. Yeah, but there are lots of things. Of course I share what I'm doing with them, and they're proud of it. It's a good thing to be doing. And doing something that will help improve myself and my abilities. It's a really, really good vibe seeing all the kids smiling all the time. So I love it. I think I have a fantastic team. They're all fun-loving, warm-hearted individuals who, as a group, really are connected to one another. We're going to teach them to come to the country and to be here. I've been talking to my parents about joining the IDF in the coming year or two. I'm not definite plans, but possible. I'm Aliyah. I was from Australia originally. I met Aliyah January 2011, and I really enjoy living in Israel. והפעילות של מכבי תנועה עולמית הגיעה גם לסן דיאגו, שם נערך הכנס הצפון אמריקאי השישי. בכנס השתתפו יותר מ-100 מחנכים צעירים ממרכזי מכבי צעיר בסן דיאגו, מיאמי ומקסיקו. נושא הכנס כללו הסברה פרו-ישראלית, טכניקות הדרכה, מחויבות למדינת ישראל, ערכי מכבי, מרכזיותה של ישראל בעם היהודי וערך השבת. תוכנית הכנס כללה סדנאות ופאנלים בנושא קידום הציונות והמשכיות יהודית. לשליחים הצטרף הרב קרלוס טפיירו, שהיה אחראי על הכנס כולו. אחד מרגעי השיא בכנס היה בטקס קבלת השבת, הקידוש וסעודת השבת, כשהמשתתפים חולקים חוויות שיצרו אחווה ואושר. במשוב של המדריכים הצעירים בלטה סביעות הרצון מהכנס, וצוין כי הייתה זו הזדמנות נהדרת להיפגש עם אנשים, להעשיר את הידע ביהדות וציונות ולהתפתח כמחנכים. נחזור למכבייה ה-19, הפעם מזווית אחרת. אנחנו שמחים לבשר ולספר על תערוכת אומנויות של המכבייה ה-19. המכבייה עומדת בפתח ולכבודה תושק תערוכה שמטרתה לתת ביטוי יצירתי לערך החינוכי של הספורט כגורם מלכד ומאחד באומה היהודית. התערוכה מיועדת ליוצרים צעירים בין הגילאים 6 עד 18 בחינוך הפורמלי והלא פורמלי בישראל ובתפוצות. התערוכה תלווה את אירועי המכבייה ובהמשך תהפוך לתערוכה נודדת ברחבי העולם. התחומים בהם תוכלו לייצר את העבודה הם ציור, צילום, כתיבה, שירה, תקשורת וקולנוע. תעודות הצטיינות יוענקו לעבודות הטובות ביותר ותעודות השתתפות יוענקו למגישי העבודות. לשאלות ולפרטים בנוגע לרישום, ניתן לפנות למייל rivka@strudelmakabi.org. שימו לב, המועד האחרון להגשת העבודות הוא 19 במאי 2013, ועדיף כמובן לשלוח את העבודות מוקדם ככל האפשר. לפני סיום, שוב נזכיר, אם יש לכם רעיונות, הצעות או קטעי וידאו שאתם רוצים שישודרו במגזין, אנא שילחו אותם לכתובת המייל michel@strudelmakabi.org. להתראות בחודש הבא.